כשאנחנו עושים את זה בפרוטוקול, אנחנו עושים את זה על הגב. אני עושה את זה הרבה פעמים מישהו על הצד, בעמידה אני עושה את זה, בישיבה, זה מאוד מאוד עוזר, ואפילו על הבטן אפשר לעשות את זה. במיוחד עם נשים בהיריון שלא יכולות לשכב ככה בזמן על הגב, זה מעדיפות להיות על הצד, אפשר לעשות את זה על הצד. אז לא לחשוב שזה פרוטוקול, חייב לעשות את זה על הגב. אגב, זה הכי קל להרגיש את זה, אבל עם מיומנות, אז לפעמים מישהו אפילו לא יכול לשכב, הוא יכול רק לשבת. אפשר לעשות את זה בישיבה, וזה יש תוצאות מדהימות. אז זה תמיד יותר קשה להגיע לאזור של האגן, את הסקרום, אז אנחנו משתמש, קודם כל להיכנס לתוך הסקרום קודם. יש שני דרכים, יש כמה דרכים לעשות את זה. קודם כל פעם זה נורא חשוב שאני אומר, במיוחד אם יש הגבר, מטפל הוא גבר, מטפל באישה, קודם כל צריך אישור פשוט מזה ולהסביר. אוקיי? לדוגמה, במיוחד אם זה לא קשור לגב בכלל. לדוגמה, מישהו יש כאבי ראש, אבל זה חלק מהטיפול, וזה מרגישים שיש משהו תקוע באזור של האגן, ופתאום אתה מכניס את היד באזורים הרגישים, אז צריך מאוד מאוד להיזהר ולהסביר את הכל ולקבל אישור. אוקיי, סילביה, אני עושה את הטכניקה של צינור הדורה. אני פשוט צריך לשים את היד על האזור של הגב התחתון, זה סקרום, זה בסדר? אוקיי, אז כדי להיכנס, אז כשנכנסים עם היד, תמיד בצורה כזאת, לא נכנסים ככה. תמיד בצורה עם הכף יד כלפי מיטה. אוקיי? תמיד ככה. אפשר להיות את היד שנייה כדי להרים, או אפשר לבקש מהמטופל לכופף, ואפשר או להסתובב, וזהו, ככה. ואפשר פשוט לכוון. בצורה אחת, אם מישהו מאוד פסיבי, או יותר כבר יכולים לעשות זה צ'יק צ'אק, אז אנחנו נלמד קצת יותר על האנטומיה, איפה יש את האזור של לשים. אז יש את השתי בליטות האלה, שזה נקרא את האסיס, זה האזור של הגב התחתון, של המותן. אז אנחנו רוצים ללכת קצת מתחת לזה. בעצם היד שלי זה יהיה על הגוף של הסקרום, אז זה צריך להיות פה. אם אני בצד שמאל, אין לי ברירה, אז האגודל צריך להיות בכיוון הזה. אז כשעושים את הטכניקה, אגודלים צמודות. אוקיי? זה לא צנוע וזה לא נעים. אוקיי? בעצם אם היא לא עוזרת, אני עושה את העבודה, אני פשוט קצת מרים, את לא צריכה לעזור, אם את לא עוזרת, אני עובר מלמטה עד שאני סובב רק בסוף. היד שלי ככה. עם היד שנייה, אז אני עושה פחות או יותר, לא צריך ככה, אלא זה יותר נעים, לעבור מהצוואר, ופשוט לאט לאט להגיע להוציא. זה נעים? זה בסדר? אוקיי, עכשיו אני פשוט כמה שפחות, אני לא מחזיק, אני פשוט שוקע עם שתי ידיים שלי שוקעות בתוך המיטה. אני רוצה לשאול ולבקש את הגל, והיא רוצה להיכנס לנקודת רוגע. אוקיי? אז היא כבר, זה קורה וזה נעים, זה מותר, והיא מגיעה לנקודת רוגע לכיוון של התרחבות, לכיוון של שתי ידיים, שתי רגליים. אז אני לא מתנגד לזה, אני הולך, אני זורם יחד איתה. שהיא כל כך יודעת מה שהיא רוצה, אני לא צריך
לנהל את העניינים בכלל. אז הנה, פה יש כבר נקודת רוגע, יש דופק של הסקרום, במיוחד בצד, שני הצדדים בעצם. והסיבוב של הראש, אני מרגיש לא מתיחה, אלא שחרור של השרירים באזור של הצוואר. ככל שזה מתחיל, העצבים יכולים להיות יותר חופשיים. אז הדופק הזה שמרגישים, אבל אני נשאר בתוך העצירה של הגל. אני פשוט נשאר יחד איתה. את הנשימות שלה. קצת יותר בכיוון של התרחבות. אז היא יוצאת לכיוון השני. די, מספיק, קיבלתי הרבה שחרורים באזור של ההתרחבות, אני רוצה גם כן לנסות בהתכנסות. תודה, שלבים. זהו, זה נכנס לכיוון של extension, זאת אומרת התכנסות. ואני גם עושה איזושהי נשימה עמוקה, אז עכשיו מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה עכשיו, הכוונה שלי, אני רוצה להיות בתוך המתיחה עם הרקמה רכה. אני מתחיל את המתיחה דווקא, אני מקבע את הראש ואני מתחיל עם הסקרום. ואני מרגיש באזור של L3-4 בצד ימין, היה משהו, אבל זה מתחיל להגיב יפה מאוד עם דופק. ואני פשוט ממתין עד שהגל חוזר, אני יכול להמשיך עם העלייה למעלה. אוקיי, אז אני אפילו יכול לספור איפה אני רואה כוונה. מרגיש משהו באזור של T10. T9, סליחה. T שנייה. ומגיע באזור של T4 באמצע. זהו, ל-T4 זה הכל מתחיל להתפשט ככה, להשתחרר, דופק מאוד חזק. T4, כן. זהו, יפה. אם רואים את הבליעה או התגובה של הפה, זה גם מאוד סימן. עכשיו אני מרגיש בסדר עם זה, עכשיו אני רוצה לקבע את הסקרום ואני יורד, ועכשיו אני צריך להרגיש את הצינור C0 מהפוריום מנדם למטה, ואני מצאתי משהו שלא מצאתי קודם, זה החלק הקדמי של הצינור הדורה באזור של בערך C5. זהו. אוקיי? ממש עם כוונה, בצורה עדינה, ומחכים לעצירה של הגל והתנגדות. אנחנו חוזרים ל-T4-5. עכשיו אפשר לרדת למטה, אז אפשר עד הסוף. אבל הצלחנו כמה נקודות טובות, שחרורים טובים בצינור, אז עכשיו אני רוצה לבדוק את הגל בחזרה, לראות מה המצב עם הגל.
בדרך כלל היא תוביל אותי לנקודת רוגע בדרך כלל. עוד פעם, אחרי שאנחנו עשינו את העבודה של כל צינור הדורה, ואם בתוך הנקודת רוגע יש דופק משני הכיוונים מאוד מאוד חזק. עכשיו נביא להתכנסות, לאקסטנשן. הגל עכשיו קצת יותר איטי, אבל הרבה יותר רחב כזה, חלק. היא יכולה להיות עכשיו במצב של זה עוד שעה. אבל אני אומר שאוקיי, עכשיו אנחנו רוצים להמשיך, ואני אומר אוקיי, תודה סילביה, ואפשר קודם כל מהאגן לשחרר. זה מאוד קשה לעזוב את היד ככה בלי שזה מאוד מפריע. שזה צריך את שתי הידיים כדי לשחרר. אוקיי?